עקיבא ואני מכירים מגיל 19. התקבלנו יחד לצוות הסיור. הוכשרנו יחד, לחמנו יחד במבצעים הרבים במלחמות השונות. מעופרת יצוקה דרך צוק איתן, וכמובן במלחמה הנוכחית. איך אוכל להיפרד ממך? כבר כמה ימים שאני נאבק בגעגועים אליך שמפלחים לי את הלב. הלוואי שאי פעם אוכל להסביר לעם ישראל מי היית. הלוחם הכי ידען ומקצוען, חזק, טוב לב, צלף חד פעמי ששמו הלך לפניו בכל החיל. גם כשהפכתי למפקד מעולם לא חשתי שוני בינינו. היית תופס אותי בלילות אחרי שכולם נרדמים ומדייק אותי. אומר לי איפה עשיתי טוב, איפה פחות. היית לי למצפן ערכי ומוסרי. מהרגע שהתעוררתי בטיפול נמרץ, שאלתי אם שרדת, אם אתה בחיים. רגע לפני הפיצוץ עוד התגאית בפניי בתואר בהנדסת מכונות שבדיוק סיימת. הספקת לזרוק לי בדיחה צינית אחרונה על המקצוע שבחרת לעצמי. אתה רואה המדי, ככה אמרת, יש אנשים שעושים משהו רציני עם החיים שלהם. אני מעריץ אותך, אני אוהב אותך לאט. נאמר שווה שלום לאולגה יסינסקי, אלמנתו של עקיבא, זיכרונו לברכה. שלום לך, אולגה. שלום, מגיד. שלום. מניחה ששמעת כמו כולם את הדברים של עידן על עקיבא שלך, או כמו שהוא קרא לו, עקיבוש. אי אפשר שלא להתרגש. כן, בטח. בטח, כולם קראו לו עקיבוש, את כל החברים שלו, וגם עידן, כן. הם מכירים אחד את השני מזמן, ואת יודעת, ככה בחיים לפעמים, כן, יותר קרובים, לפעמים פחות, אבל הם תמיד יצרו על ה... שמרו על הקשר שלהם ביניהם. למרות שתמיד עקיבא, הוא לא כל כך רצה גם להצטלם איתו, מפני שהוא... העידן המני הוא בן אדם פומבי. אז הוא לא רצה להפריע לו ולהעמיס עליו. נגיד, אני יכולה להביא לך דוגמה, בווילה שתרמו לחיילים, איפה שהם עכשיו גרו, באופקים, וכל יום הם נכנסו למבצע וחזרו חזרה, אז לפעמים גם הוא סיפר שהיו הרבה אנשים שהגיעו להצטלם איתו ולדבר איתו, ובאיזשהו שלב הם עבדו שם מאוד מאוד קשה ובעומס מטורף, אז זה באמת הפריע. אז... כן, הוא תמיד השתדל גם לשמור עליו, כמו שהוא תמיד שמר על כל אחד מאיתנו, על המשפחה שלו וחברים, וגם עליו, מפני שהוא הרגיש את זה, שלפעמים יש את הקושי הזה לאנשים פומביים. קיבלת כבר טלפון מעידן, אולגה? עדיין לא, אבל אני יודעת שהוא היה פצוע קשה וההורים שלו הגיעו לשבעה ובאמת דיברתי איתם, זה מאוד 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 עזר לנו גם לעבור את הימים קשים האלה. מניחה שאת מחכה לשמוע ממנו בסופו של דבר, הוא היה שם עם עקיבא ברגעים האחרונים שלו. בטח, בטח. כן, בטח, אני אשמח להיפגש איתו גם, והעידן הוא באמת היה בן אדם שתמיד היה מוכן לעזור, והוא עשה בשבילנו, ברגע שאני גם עליתי לארץ, עשה בשבילנו דברים מדהימים שעזרו לנו מאוד מאוד להתקדם בחיים. זה מקסים, כמו מה למשל? תודה, אני לא רוצה כל כך לגלות את זה, אבל באמת אני מאוד מודה לו על כל העזרה שלו. כשהוא אומר, היית לי כמצפן ערכי ומוסרי, זה בטח לא חדש לך לשמוע את הדברים האלה על עקיבא. כן, בטח, בטח, זה לא חדש, זה מה שיפיין את כל החיים שלו, הוא היה באמת מאוד מסורתי, והיה חשוב לו את כל מה שקשור למסורת ולעם ישראל ולארץ שלנו, זה היה חשוב לו מאוד. בשביל זה הוא נלחם. כשפרצה המלחמה הוא לא חשב פעמיים לרוץ ולהילחם. כן, נכון, נכון, זה תמיד היה ככה איתו, הוא תמיד לא חיכה, הוא תמיד יצא לכל המבצעים האלה ולמלחמות, לא מפני שהוא קיבל צו 8, אלא גם מתוך האמונה שלו הוא שהוא חייב להגן עלינו, שהוא חייב לעשות את זה, בלי איזשהו ספק. הוא מאוד מאוד אהב את הארץ שלנו ותמיד זה היה חשוב בשבילו. להשתתף לכל הדברים האלה, לכל המבצעים, ולעשות משהו טוב שכל אחד מאיתנו ירגיש ביטחון בבית שלנו. יש משהו מיוחד, משהו שאת רוצה לשמוע ולדעת יותר על מה שקרה שם, אולגה? אני
את חושבת? אנחנו כמובן שנפגשנו כבר עם הרבה חברים שלו, אבל מכל אחד מהם וגם מידן חשוב לי לשמוע איזשהו דברים שקשורים אליהם, שזה משהו כזה אישי. זה חשוב לי לזיכרון של העקיבא, לשמוע מכל אחד מהם איך הם קיבלו אותו, איך הם ראו אותו, מה ההתקשרות ביניהם היה. זה מה שחשוב לי. כן, זיכרון ממנו, אולגה. תודה רבה לך. אני שולחת לך כמובן חיבוק חזק, ושלא תדעי עוד צער. תודה, אולגה. תודה. תודה לכם.